הנה הצצה נדירה לקרב בין צה"ל לחיזבאללה מאז נכנסה הפסקת האש לתוקף. תכירו את מוחמד שיט, פעיל חיזבאללה מכפר קילה ליד מטולה. מהכפר נותרו בעיקר הריסות שמהם מציצים מעט דגלי חיזבאללה, אבל המוטיבציה של מחבלי הארגון עדיין כאן. הנה שיט ביום שבת האחרון מעביר כלי נשק ואפוד מרכב לרכב, ומבחין בכלי הטייס שעוקב אחריו. לרגע הוא וחבריו מתממים אל מול הכטב"ם של צה"ל, אבל למרות שהם מבינים שהם תחת עינו של חיל האוויר, הם ממשיכים במעשיהם. הנה כאן נראה שיט נושא נשק ובנונשלנטיות מכניס אותו למכונית שבקדמתה תמונתו של מנהיג ארגון הטרור המחוסל חסן נסראללה. הוא נושא עיניים לעבר כלי הטייס בחיוך ספק מזלזל, ספק לא לגמרי מבין את גודל הצרה שנקלע לתוכה. דקות אחר כך הוא פוקד את קברי חבריו המחבלים בלי לדעת שבתוך זמן קצר יצטרף עליהם. שימו לב לכת האקדח שבולטת תחת חולצתו. מפעיל הכטב"ם מתמקד בנשק. וכשחבריו קוראים להתפלל הוא מחביא טיל כתף בהריסות הבניין. זמן קצר אחר כך הוא עולה לרכבו ויוצא אל מחוץ לכפר מבלי לדעת שזו דרכו האחרונה. אחרי שהופלל ובצה"ל הבינו באופן חד משמעי שמדובר במחבל חיזבאללה שעוסק בהתחמשות וחידוש כוחו של הארגון, הזיק משגר לעברו טיל קטלני. לכוחות ההצלה הלבנונים שהגיעו לזירה נותר רק לקבוע את מותו. על אף שהצפון מנסה לחזור לשגרה, התקיפות האלה הפכו עניין יומיומי. ישראל מנסה להשיב את ההרתעה. אמש תקפו מסוקים תשתיות חיזבאללה ליד מטולה, והיום חוסלו מחבלים שזוהו כתצפיתנים בכפר יוחמור בלבנון. אתמול פגע קליע שנורא בהלוויית פעילי חיזבאללה במכונית באביבים. זה הסתיים ללא נפגעים, אבל בחשש של תושבים שלמרות הבטחות פיקוד הצפון, השקט כאן שברירי מתמיד. כנסו מאחורי מחסות שנייה! פבר! מה לוקה פה, נכון? מי אתה מחבל? כן! תקל על האיתור ממולך! איפה המטע קטן? מתחת הלוחות! יוצא שדווקא ברגע הזה, כשמבחינים בכוח של חיזבאללה מהעבר השני של הכביש, והחיילים נערכים לעוד התקלות, מגיעים לשטח כלי רכב של יוניפיל, כוח האום בדרום לבנון שצה"ל וישראל בכלל תמיד חשדו במקצועיות שלו. Hello, what's your name? Sir, I'm Captain Hussain, sir. Captain Hussain. We want to know who sent you, who told you to come here. Our commander from ADAS-30, they told that we have approval from your side to take water to our UNP positions. תטפלו באירוע, אם הם זיהו מחבל תורידו אותו. Sir, ADAS-30, sir. ADAS-30, UNP ADAS-30. רחפן! כאילו הוא אומר שיש להם אשרה, הם אומרים שיש להם אשרה לנוע פה, לבסיסי אום אחרים ולתספק. מי נתן לכם את האשרה הזאת? אנטובסקי שיסתובב וייסע. Who provided you the authorization to come here? Our headquarters, sir. Headquarters. Where are you from, sir? Where are you from? We are from Nepal, sir. Nepal, the Nepal? Nepalians. Okay. Nepal. So please tell your commanders. Did you see Hezbollah guerrilla on the way? Never. אף פעם לא רואים. Please tell your commanders, we can't allow you to go here because this is a fighting zone. You can get injured. You see there are shooting here. So please go back. We want you to coordinate with our headquarters and that we will get an order from our commander that we can allow you pass. Okay, so now please turn back. לא נתקרב יותר לאזור הזה. And don't come to this area. There is fighting here. It's dangerous for you. Yes, sir. Okay? Turn please this back and go back. Be careful because there are shooting here. Okay, thank you. סומך עליו? ממש לא. פעם שנייה, אז קורה לנו אותו דבר. גם היינו בכפר אחר, פתאום הגיע מסעיות של האום, out of the blue, לא ידענו שיש פה לחימה, לא ידענו שיש כלום. אני עוד מרצועת הביטחון, אני עוד בן 47 עכשיו, אנחנו זוכרים גם מהעבר. שאתה לא יכול, השיתוף פעולה שם קיים. אנחנו רואים אותו. להגיד לך שאני סומך עליהם? שיתוף פעולה של מי? של האום עם מי שבשטח, עם הלבנונים, אולי עם חיזבאללה.